הפריצה לחיל עכו מותירה את הבריטים המומים. המבצע מעורר הידים ברחבי העולם ומוכתר בעיתונים כאחד ממבצעי הפריצה הגדולים בהיסטוריה. ודאי שזה היה מבצע מיוחד במינו. המקום היה מוקף מחנות צבא, העיר הייתה אז מאוכלסת כולה ערבים, הסיכון היה אדיר. זה מבחינה צבאית אחד המפעלים האדירים שנעשו אי פעם על ידי איזושהי מחתרת. יולי 1947, מאיר נקר, יעקב וייס ואבשלום חביב, שנשפו במהלך הפריצה לחיל עכו, נידונים למוות. מפקדת האצ"ל נחושה הפעם בדעתה לנפץ את הגרדום הבריטי לרסיסים. שני סמלים בריטיים נחטפים בנתניה לבני ערובה. שחרורם מותנה בביטול עונש המוות שנגזר על השלושה. תגובת הבריטים, מבצע נמר. חמשת אלפים חיילים בריטים סורקים את פרדסי נתניה והסביבה ומחפשים את החטופים אך לשווא. בעקבות כישלון המבצע נסחפים הבריטים יותר ויותר לתוך המערבולת של משחק הכוח ויצר הנקם. היד הזדונית שקיפדה את חייהם של לוחמי האצ"ל חורצת גם את גורלם של הסמלים החטופים. למחרת מתגלות גופותיהם של שני הסמלים הבריטיים בחורשה הסמוכה לנתניה. ההחלטה לתלות את הסמלים הייתה אחת ההחלטות הקשות ביותר שקיבלה מפקדת האצ"ל ומפקדה בכל מהלך המרד. אנחנו לא פסקנו להזהיר בכל השנים ההן, אל תעשו זאת, אל תתלו את חברינו, אל תעלו אותם לגרדום. אבל כשהבריטים לא שאו להזהרות האלו, לא הייתה שום דרך אחרת בפנינו, אלא להשיב בתגמול. כמובן, תגמול להחזרי. אנחנו ידענו על זאת ואמרנו על זאת במפורש. אני גם קיבלתי מכתב מאחד אהבות וישיבות אלו שהוא צריך ללכת לווייטהול ולהאשים אותם על כך שבנו היה אחד מן הקורבנות. אנחנו לא רצינו לפגוע לא בבנו ולא בחברו. הדבר היחידי שרצינו הוא להציל את חיי החברים שלנו, ולא ניתן לנו הדבר. יום מלא התגמול הזה, היו עוד עשרות אם לא מאות לוחמים מועלים לגרדון. תצלומי הסמלים התלויים המתפרסמים בעמודים הראשונים של עיתוני בריטניה גורמים זעזוע חסר תקדים. בדיון מיוחד בפרלמנט בעקבות האירוע מתקבלת ההחלטה על דעת כל הבית כי יש לסיים את המנדט הבריטי בארץ ישראל.